אנחנו חוזרים פה ללייב. בוא, כן, בוא נשאר עם הלייב של הפייסבוק. טוב חברים, אז דבר ראשון, המטרה של הלייב הזה, מה שניסינו לעשות כמה פעמים, משום מה פייסבוק לא מאפשרים להעלות, עשינו לייב דרך הפורום, אי אפשר לעשות קומנטים, אי אפשר להעלות עוד בן אדם, אז אנחנו מאשימים את פייסבוק, מרק צוקרברג זה השם העיקרי בכל הבלגן שהיה פה, זה לא קשור אלינו בכלל. עכשיו אנחנו רוצים להסביר לכם על תוכנית המנטורינג החדשה של הפורום, אנשים, אני יודע שנירית אשתי שאלה מה זה מנטורינג, אולי אנשים לא מבינים בכלל מה זה מנטורינג, אז אוקיי, מנטורינג זה אומר שיש יזם שיש לו הרבה מאוד ניסיון, והוא כבר עבר את כל הבעיות והכישלונות וכל הבלגנים, והוא בא למעשה ללוות אתכם ולחסוך לחסוך לכם את הבלגן של הרבה מאוד הקרחות, הנה זה הקרחות וזה שער לבן, כל הדברים, כל הבלגנים שלמעשה המנטור עבר על עצמו, והוא למעשה טל לוי בנה תוכנית מסלול שלמעשה להכניס אתכם למסלול של השקעות נדלן בארצות הברית, חלק רוצים להיות יזמים, חלק רוצים פשוט לקנות נכס, חלק מאוד חוששים מכל הנושא של ארצות הברית הרחוקה, ובחיים לא קנינו נכס לא בישראל ולא שם, ואיך אנחנו בכלל נכנסים לכל הדבר הזה. אז כמו שאתם יכולים לראות במסלול של טל, ומחר במפגש היכרות בשעה 8, אנחנו נעבור בהרחבה על כל אחד מהשיעורים במסלול, נסביר איך מתרחשים השיעורים, זאת אומרת מה מבנה השיעור, מה יש בתחילת השיעור, מה יש באמצע השיעור, מה יש בסוף השיעור, אנחנו נעבור על כל הדברים האלה. אני אקריא בקצרה את התוכנית של טל, ומחר אנחנו נעבור על זה באופן יותר מסודר. למה בכלל יזמות ולמה נדלן? עצור רגע, עצור. אתם שומעים את, אני חייב לשאול, שומעים אותך? אתה זה ששומעים אותך? בוא נשאל, שומעים אותי? שומעים אותי, שומעים אותו? לא נראה לי שומעים. אולי לא? אוקיי. בואו נעשה זה. ליאור, תן לי רגע פה, הנה. אני יכול לנסות לעזור, ליאור? כן, בכיף. אוקיי. בואו נעשה קצת סדר, ובאמת קצת שיגענו פה את כולם וגם את עצמנו, וכמו שליאור אמר, אנחנו מאשימים את, את פייסבוק, ולא אנחנו, אין לנו אחריות לכלום. אז תוכנית המנטורינג של ה... פורום נדלן ולעניין, שאני רוצה שוב פעם להתחיל בזה שאנחנו נגיד קודם כל, אני לפחות לליאור, כל הכבוד באמת מה שהוא עושה בפעילות, גם שלו וגם של מירית, זה משהו מדהים, אז באמת, פו צו צפו, למי שרוצה לראות, ליאור קצת מזה, אבל הנה הוא פה, מסתכל עלינו, מפקח על הכל. מה חברים? הרעיון היה לבנות איזושהי תוכנית, שבה בעצם אנחנו, זה לא תוכנית לימודית, הנה ברכה הצטרפה אלינו, ברכה שלום, אנחנו בדיוק התחלנו לדבר על התוכנית מנטורינג, ממש רק התחלנו, אז התוכנית מנטורינג, המטרה שלה היא לשלב איזשהו אלמנט של אלמנט לימודי, עם איזושהי קבוצה שהתפקיד שלה זה בעצם לתת גם עזרה, גם תמיכה, גם ייעוץ, גם כיוון, שהכל מוכוון על ידי מישהו שהוא מנוסה, במקרה הזה הסשן הראשון הוא הסשן שלי, אבל יש אחרים וטובים ויקרים ויודעים שעושים את זה גם כן, אז תבחרו לכם את המנטור שאתם אוהבים ושתרגישו אותו בנוח שמתאים לכם, והכוונה היא גם קצת להנגיש את כל מה שקורה בטח בארצות הברית למי שרוצה לבוא ולהתעסק בנושא הזה בארצות הברית, אבל למעשה הכלים הכלליים או העקרונות, אתם יכולים בעצם לממש אותם בכל מקום, האנרגיות שאמורים לקבל את זה, זה אנרגיות שאמורות לעבוד בכל מקום, האנשים שבאים, הם באים איזשהו עם ניסיון, אי שלומי, האנשים שמעבירים את זה הם אנשים שהם מנוסים, וניסיון עוד פעם, אם הוא איזה adjustment פה ושם, אז ה-adjustment הזה הוא נכון לכל מקום, ותוכלו, אז אולי אני פה מחפש קומסים בצורה אחת, במקום אחר זה יהיה, אבל הרעיון הוא אותו רעיון, העקרונות עם אותם עקרונות,
סליחה רגע, העקרונות הם אותם עקרונות, אני רואים אותי, אני מקווה שוב פעם, העקרונות הם אותם עקרונות, ו... זה הבעיה של לעשות את הדברים האלה מהטלפון, העקרונות הם אותם עקרונות, ואפשר יהיה לממש אותם בכל מקום, בעצם באנגליה, בישראל, או בכל מקום שאתם רוצים או מעוניינים לעבוד בהם. התוכנית עצמה, היא בנויה בשני, התוכנית עצמה בנויה בשני, יש פה ניתוקים כל הזמן, אני מתנצל, התוכנית עצמה בנויה בשני סשנים של ארבע וארבעה שיעורים, ארבעה שיעורים הם ארבעה שיעורים הראשונים, הם היותר בסיסיים, הארבעה שיעורים הבאים, מי שיחליט ללכת על כל השמונה, הם שמונה שיעורים יותר מורכבים קצת, עם חומר קצת יותר, עם חומר קצת יותר כבד וחשוב ומורכב, וזה קצת אולי כשמתחילים לבנות, אבל בסופו של דבר אתה לא רוצה ולא יכול להתחיל מאפס ולקפוץ ישר לדברים המורכבים, אז ניסינו לבנות איזושהי תוכנית שהיא מתחילה בדברים הבסיסיים ולאט לאט בונים ומתקדמים הלאה. ועוד פעם, זה לא קורס נדלן, זה יותר איזשהו אלמנט של תמיכה ועזרה ורעיונות והתייעצות ברמה היומיומית, ובאמת חבר'ה יודעים וחבר'ה מתקשרים אליה כל הזמן להתייעץ, ופה אנחנו מנסים לעשות את זה קצת בצורה יותר מורכבת וגם יותר קבוצתית, כלומר אנשים באים עם סיטואציות, סיטואציות מהיומיום, סיטואציות אמיתיות, וזה הדבר מאוד מאוד חשוב, השיתוף שלכם בעניין הזה הוא מאוד מאוד חשוב, ואתם, חלק מהעניין יהיה שבאמת הסשן הוא חצי דברים שאנחנו מעבירים, אבל החצי השני זה דברים שאתם מביאים הלאה, ובמקרה שלי גם עשיתי שיעורי בית, כי זה תמיד נחמד ללמוד משהו קצת אחרי זה, והכוונה היא באמת לתת איזשהו פוש לכולם קדימה ביחד, ולא איזשהו משהו אישי שזה אני, או כי באמת אני מדסקס הרבה הרבה דברים עם אנשים, וחבל שלא אחרים שומעים את זה, כי זה דבר שאני בטוח שהרבה מאוד היו מרגישים שזה מתאים להם ליומיום שלהם, ואם זה לא מתאים להם היום, יכול להיות ששנה הבאה זה יתאים להם. אז חבל, והיה כדאי מאוד שיצטרפו. זהו, גמרתי את ההרצאה. יפה מאוד, אוקיי, אז רגע, שומעים אותי, לא שומעים אותי? לא יודע, נראה לי כזה. אנחנו עדיין לא יודעים. לא יודעים אוקיי. עדיין. בכל מקרה, כמו שטל הסביר, השילוב הוא של מנטור מאוד מנוסה ומאסטר מיינד. מה זה מאסטר מיינד? זה למעשה מפגש של חברים שהולכים ביחד במסלול, אני בטוח שיבצרו פה חברויות חזקות באותו מסלול, באותו חמישה שטל יבחר שמתאימים למסלול הראשוני, טל יבחר אותם מתוך מפגש ההיכרות שקורה מחר בשעה 8, והם למעשה אנשים שיש להם, אתה שומע אותי? אני חייב לבטוח אם שומעים אותך או לא. אוקיי, תכוון אליי את המצלמה, לפחות מי שקורא שפתיים יוכל לקרוא את מה שאני אומר. אבל אנחנו נראה שזה. אני על ספיקר, שים אותי בספיקר אצלך. אתה על ספיקר, שלא יודע אם זה שומעים חלש, ברכה מודיעה לנו ששומעים חלש. הבנתי, אוקיי, דבר חזק, דבר חזק. אז הרעיון הוא באמת לבנות קבוצה, שהקבוצה תתמוך מעבר למנטור, היא תתמוך גם אחד בשני, זאת אומרת ברגע שיש מטרות זהות לאותו קבוצה, למשל לקנות נכס, לחקור אזור, לבצע פליפ, וכולי, אחד יכול לעזור לשני בתוך הקבוצה, ואין ספק שיווצרו פה גם חברויות שהן מעבר למסלול הזה של המנטורינג, של עזרה אחד לשני. אנחנו נסביר מחר גם איך תתבצע התמיכה ongoing, זאת אומרת יהיה פורום יהודי למנטורינג של טל, תוכלו להיכנס, לשאול שם שאלות, אתם בודקים עכשיו איזשהו עסקה, יש לכם איזשהו נכס עם כתובת, ואתם בודקים קומפסים ואתם מתקשים בזה, יש לכם כתובת, יש לכם, כל עוד אתם במסלול המנטורינג, יש לכם כתובת, יש לכם מישהו שבא ועוזר לכם, תוכלו להעלות את זה באותו פורום תמיכה, טל יסתכל, יחווה את הדעה,
ואם הוא יראה לנכון, הוא יוכל גם לשתף את זה במפגש הבא של המנטורינג, ולהראות לכולם איך למעשה עושים את זה נכון. עכשיו, נסביר מחר את ההבדל בין שני המסלולים, מסלול של מתלמד, שזה עד חמישה, שזה החמישה חבר'ה שהם ממש במסלול הארדקור של הלימוד עם טל, ומסלול של צופים אקטיביים, שלמעשה יכולים לצפות בתהליך ולשאול שאלות בצ'אט. נסביר על ההבדלים ביניהם, וגם נסביר איך כל המהלך הזה עובד. אם יש לכם שאלות, כל שאלה שהיא, מחר זה הזמן, תוכלו לעלות מולנו, נשמח לעלות על כל שאלה, זה מסלול חדש, אין ספק שיהיו שאלות של אנשים. כל הנושא הטכני, זה דברים שאני אעזור, אם יש איזושהי שאלה איך להתחבר ומה להתחבר, אחר כך גם הנושא של ההרשמה והתשלום וכולי, זה הכל דברים שאנחנו בפורום נעזור, לא להטריד את טל עם הדברים האלה, הוא אחראי למסלול הלימודי. וזהו, טל, אתה רוצה לעבור ככה בקצרה על הראשי פרקים של המסלול שלך, שמחר אנחנו ניכנס לעומק לכל אחד, ככה תיתן ככה בקצרה. אין בעיה, אני לא עוד. אז עוד פעם, מה שליאור, אני אגיד שוב פעם את מה שליאור, למי שלא שמע, אם זה היה קצת חלש, אז שוב פעם, הכוונה הייתה לבנות פה איזושהי תמיכה, שהיא עוד פעם, בליווי של מנטור, אבל איזושהי קבוצת עבודה נקרא לזה, קבוצת עבודה, שגם עוזרת אחד לשני וגם ביום יום יכולה, וכשיעלו דברים, אז יהיה כולם ביחד עובדים לטובת העניין, ולומדים לטובת העניין. אז התוכנית שלי שאני בניתי, שהיא הדרך שאני חשבתי, התוכנית שאני בניתי שאני חשבתי שהיא הנכונה, אני אעלה אותה פה מולי, כדי שאני אוכל ככה תוך כדי שזה יראה, כי לא אני זוכר את הכל בעל פה, אני זוכר, אבל... אז המפגש הראשון יעסוק בעיקר בנושא של... היכרות כמובן, אנחנו פעם ראשונה, בכל זאת יושבים כולם, עושים היכרות, כל אחד קצת יסביר לנו למה, קצת נעבור על מה עושים, מי עושה, מי יותר מנוסה, מי פחות מנוסה, ככה שנדע מי הכוחות הפועלים בקבוצה שלנו, שזה נושא מאוד מאוד חשוב. ליאור שלח לנו את התוכנית של הסשנים שלי, וכמובן מחר יש ווב סמינר רק על העניין הזה, זה בחינם, אתם מוזמנים להצטרף, אנחנו נדסקס את זה קצת לעומק. אז המפגש הראשון יהיה מפגש של היכרות בעיקר, אזורים, מי האנשים, מה ההיכרות ומה הם עובדים ומה הניסיון שלהם. המפגש השני יעסוק בנושא של התמדה וגישה לנושא של עבודה בנדלן, בכל זאת תחום שהוא דורש המון, כך אני רואה את זה וזה הניסיון שלי, המון לנושא של התמדה, המון גישה חיובית, המון גישה נכונה לעבודה עצמה. המפגש השלישי יעבוד בכלי שהוא בעיניי הכלי החשוב ביותר, שזה נושא של תקשורת, נושא של שיווק ומחירות, אז אנחנו נתעסק על העניין הזה, מה החשיביות שלו, איך אנחנו עובדים עליו, איך אנחנו מתאמנים בעניין הזה. המפגש הרביעי יהיה מפגש יותר בתחום שהוא טכני, איך אנחנו מוצאים עסקאות, מהם העסקאות המוצלחות ביותר, ואיך אנחנו ניגשים ומוצאים אותם. והמפגש החמישי שאני קראתי לו המשחק האינסופי וגנבתי את השם מסיימון סינק, זה נושא של הסתכלות ארוכת טווח עלינו כיזמים, איך אנחנו נשארים במשחק, איך אנחנו עושים את המעשים הנכונים על מנת להפוך להיות אקטיביים ופעילים לאורך זמן. ומשם אנחנו נעבור למעשה לסשנים, לארבעה סשנים היותר לארבעת הסשנים היותר מתקדמים, והמפגש השישי יעסוק בנושא ובחשיבות של השכלה. אני מאוד מקדם וחושב שזה חשוב לא לעצור אוקיי, אני יודע לעשות את זה, זהו, אלא להתקדם הלאה, גם בנושא של השכלה פורמלית, מי שלא יודע, אני הלכתי ללמוד השכלת מימון נדל"ן ב-NYU, אני חושב שזה היה מאוד מאוד מעשיר, אבל אני מעודד את זה מאוד, אז אנחנו נעשה בנושא של השכלה, זה יהיה המפגש השישי, המפגש השביעי יעסוק בנושא של ניתוח עסקאות, ממש ברמת האקסלים קצת, נעבור על איך אנחנו מנתחים עסקאות של עסקאות רנטל ועסקאות של
פליפים, והמפגש השמיני והאחרון יהיה מפגש בנושא של מסע ומתן, כשמסע ומתן אנחנו משתמשים בו ככלי ליצור עסקאות וליצור בהם רווח, כלומר אנחנו לא הולכים מי לוקח יותר, אלא איך דווקא אנחנו מנצלים את המסע ומתן לייצר יותר ולא ללקחת יותר. אז אלה ארבעת הסשנים האחרונים והיותר מתקדמים, ושוב פעם, כמו שליאור אמר, יהיה לנו חמישה מתלמדים שהם מתלמדים מלאים, ויהיו מתלמדים נוספים שהם יהיו יותר ברמה של צופים, הם יוכלו עדיין להשתתף ושאלות, אבל יהיו חמישה שהם החמישה שאנחנו נוכל לעשות פרונטלי ולעבוד איתם, וכל ההסברים בנושא הזה יהיו מחר. אז שוב פעם, למצטרפים האחרונים, אני חושב שאנחנו פחות או יותר נסיים פה, אז היה לייב בנושא, לייב קצר יחסית, בנושא של התוכנית מנטורינג של פורום נדל"ן ולעניין, עברנו בקצרה מה זה המנטורינג, עברנו בקצרה על ארבעת הסשנים הראשונים וארבעת הסשנים המורכבים שמהם יהיה התוכנית בנויה. מחר יש לנו וויב סמינר דרך האתר, דרך הפורום, וויב סמינר מורכב יותר וארוך יותר שממש יעסוק בעניין הזה, ואתם מוזמנים להצטרף אליו, ומי שהוא לא חבר בפורום הנדל"ן, אז זה הזמן לשלוח לליאור בקשת הצטרפות, ומי שצריך ליאור יצרף אותו, ואם יש בעיה תודיעו לי, ומחר תוך כדי גם יהיו הנחות למצטרפים למנטורים, לתוכנית, ואנחנו מקווים לראות אתכם שם. ליאור, משהו אחרון לפני שאנחנו מסיימים? תודה רבה לכולם, תגיעו מחר למפגש היכרות, שעה 20:00, יום שני, שלחנו לכם פה את הקישור, יש קישור ארוך, יש קישור קצר, פשוט mentormind.co.il, שיהיה מאוד קל להצטרף, תלחצו מפגש היכרות, תכניסו את הפרטים שלכם, ותוכלו להצטרף, ומחיר מיוחד רק למפגש היכרות, מחיר שיפתיע את כולם. לתוכנית מנטורינג. אז יאללה חברים, היה כיף להיות איתכם, וניפגש מחר. תודה רבה לכולם, תודה רבה לליאור שוב פעם, ושוב פעם אנחנו מקווים לראות אתכם בתוכנית ובוויב סמינר מחר. מי שיש לו בעיות טכניות, בעיות לא יודע איך להירשם, תרגישו חופשי לשלוח לליאור או אליי איזושהי הודעה, ואנחנו נמצא לכם פתרון. נתראה מחר. יאללה, להתראות, ביי ביי. הנה ליאור. סגרת?